הלילה בפגישה לילית אני רוצה לערוך לכם היכרות. היכרות עם ספר חדש שזוכה לביקורות מצוינות, אוהדות ומוצדקות. שם הספר הזה, אמיליה ומלח הארץ, וידוי. במרכז הספר כצפוי אמיליה, שהיא סבתו של המחבר עצמו, והחוויה הבסיסית שלו של להיות ילד ונער מזרחי מדוכא בתוך חברה אשכנזית. וזהו מחבר הספר יוסי סוכרי. ערב טוב. ערב טוב. כמה שאלות של כן ולא כדי ככה להיכרות ראשונית ואחר כך נעמיק, בסדר? האם כילד היית קורבן של דיכוי? לא. אין תוכנית, ביי, להתראות. האם אתה מרגיש קורבן היום? לא. האם הרוב המזרחי בארץ טועה, לא מבין שדופקים אותו? לחלוטין טועה. האם אתה עדיין מאמין, כפי שסבתא שלך ניסתה לחנך אותך, שהאשכנזי הוא האויב? לא. כן או לא? לא. אוקיי, פעם באה נעשה את זה עם מכונת אמת. כמי שמאמין שהוא... אתה כבר לא מאמין שאתה קורבן של דיכוי. האם אתה שקלת אי פעם, או חשבת אי פעם על אופציה של אלימות במאבק לשוויון בארץ? אף פעם לא. האם המוני הבוחרים לש"ס טועים? כן. האם אתה עצמך הצבעת פעם לש"ס? כן. האם אתה חושב ששינוי היא מפלגה גזענית? בהחלט. כן. האם גם היום, שנים לא מעטות אחרי שסבתא שלך מתה, היא עדיין הדמות המשפיעה בחייך? כן. האם היא הייתה שמחה על ההשתתפות שלך בתוכנית כזאת? לא. האם אתה מרגיש שכשאתה יושב כאן, אתה כמזרחי צריך להוכיח הלילה יותר? לא. טוב, אז שוב ערב טוב. היו כמה תשובות שהפתיעו אותי, אבל נגיע אליהן קצת יותר מאוחר. אני רוצה להתחיל מהסבתא שלך, שהיא באמת הדמות שככה שולטת על הדפים של הספר הזה ועל החיים שלך. סבתא אמיליה. הגיעה לארץ מלוב? אכן, כן. בנגזי. בנגזי, לוב. כן. באיזה שנה הגיעה לארץ? שנות ה-40, סוף שנות ה-40, שלהי שנות ה-40, אני לא זוכר... זאת אומרת, קצת לפני העלייה הגדולה מצפון אפריקה. נכון. קצת לפני העלייה ממרוקו. היא הגיעה ממניעים ציוניים? זה דבר שהוא מורכב, להערכתי לא. זאת אומרת, להערכתי, מה שקרה בסופו של דבר, שנטעו בה את התחושה שהיא מגיעה ממניעים ציוניים, וזה היה לדעתי סוג של תפלול. אם אתה שואל אותי ברטרוספקט, אם המהלך הזה שלה היה נכון, להגיע לכאן, אין לי ספק שזה היה מהלך מוטעה. תפלול ומניפולציה? מניפולציה, כן. ממש של תמרון. שהיא טעתה כשהיא באה לפה? אני משוכנע לחלוטין שכן. לאור מה שקרה כאן, אתה משוכנע שאתה חושב כך, או אתה יודע שהיא חשבה? תראה, אני לא יכול להיכנס לתוך התודעה שלה. אני רק יכול לתת אינטרפרטציה של התודעה שלה, ואני משוכנע לחלוטין קודם כל שהיא טעתה כאן, כי היא הקריבה חיים שלמים, דבר שלא היה קורה לה אם הייתה נשארת נניח באיטליה, שזה המקום שהיא עברה אליו מלוב. כאשר הגיעה לארץ מלוב, היא עצרה בתחנת ביניים באיטליה, שנמשכה בערך כאיזו שנה. השהייה שלה שם התמתחה לכדי שנה, שנה וחצי, ואין לי שום צל של ספק, לאור הידיעה שמה שהתרחש בסופו של דבר עם הקהילייה הטריפוליטאית בנגזאית באיטליה, ולאור הדיכוי העצום שהקהילייה הזו ספגה בישראל, אין לי שום צל של ספק שלו הייתה נוסעת לאיטליה, המצב שלה היה טוב 10 מונים. היית אומרת אותו דבר לגבי כל העלייה המזרחית? כל העלייה מלוב, כל העלייה מצפון אפריקה? שעדיף היה להם שהיו נשארים במקומות מגוריהם או בארצות באירופה? תראה, אני לא רוצה להתייחס אל כולם כמקשה אחת, כאיזה מין גוש מונוליטי אחיד כזה. יש בתוך הגוש הזה כל מיני דיפרנציאציות. אבל באופן עקרוני, אין לי שום צל של ספק שאם המזרחיים לא היו מגיעים לישראל, והיו מגיעים לאותן ארצות שהיו להם איתם יחסים קולוניאליים, דהיינו המרוקאים היו מגיעים ללוב, הטריפוליטאים היו מגיעים לאיטליה, אין לי שום צל של ספק שהמצב שלהם היה הרבה הרבה יותר טוב. אוקיי. סבתא שלך. אם יש מין מערכת כזאת של סט כזה של סטריאוטיפים לגבי האישה המזרחית, היא בקיום שלה מנפצת אותם אחד לאחד, נכון? לגמרי, לחלוטין. שונאת לבשל. לחלוטין. מה עוד? דוברת עברית רהוטה. נכון. בעלת חשיבה אנליטית לעילה ולעילה. אישה היפר-רציונלית, כל מחשבה שיש בה ניחוח מיסטי הייתה זרה לה, כל מחשבה שיש לה איזה מין ניחוח כזה שנגועה באיזושהי רגשנות עודפת הייתה זרה לה. אישה סופר לוגית, מאוד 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 מדויקת במחשבה שלה, מאוד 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 אנליטית, עם אינטליגנציה יוצאת דופן, עם נטייה חזקה מאוד למחשבה אבסטרקטית. ברור כשאני בניתי אותה כדמות הזאת, זאת אומרת שהצגתי את מה שהייתה באמת, הייתי חייב לבצע, זה נבע מתוך המוטיבציה המרכזית שלי לבצע רקונסטרוקציה של האישה המזרחית בתוך הספרות העברית. האישה המזרחית בתוך הספרות העברית, בדרך כלל, ברוב המכריע של המקרים,
כמעט בכל המקרים יש לומר, הופיעה תמיד כמי שקשורה בטבורה למטבח, כמי שבסופו של דבר אמורה לספק את ההוואי עבור אדוני הארץ, בהקשר הזה זה אנשים שבאו ממזרח אירופה, היא איזה מין ישות שביצעו בה חפצון, היא הפכה לאיזה סוג של חפץ. היא לא אמורה לייצג איזה מין דמות כזאת שיכולה לחשוב בצורה אינטליגנטית, שיש לה נטייה למחשבה אבסטרקטית, שהיא בעצם יכולה להוות... יחד עם זה, זה לא דברים שאתה הכנסת לסבתא שלך, לדמותה זה דברים שהיו בה באמת. הדברים הללו הם היו האטריבוטים שלה, כלומר, אלה התכונות הפנימיות שלה. וההשפעה הגדולה שלה על החיים שלך, קשורה לזה שבעצם החיים שלך כילד היו חצויים בין צפון תל אביב, שלשם עברה משפחתך מסיבות שעוד נגיע אליהן, לבין פרדס כץ ששם היא גרה ואצלה בילית המון זמן. נכון. עכשיו, מה היה היחס של סבתא שלך לאשכנזים, כפי שהיא העבירה אותו אליך כילד? תראה, גם סבתא שלי לא ראתה את האשכנזים כאיזה מין יחידה סגורה הרמטית שעשויה מקשה אחת, כאיזה מין משהו שהוא היפר-מונוליטי כזה. כאן אני חוזר לתהייה שלי בהתחלה, מכיוון שבספר אתה מדבר, והספר הוא... נכון, אבל... רגע, אני אשלים את השאלה, האוטוביוגרפי, האשכנזים הם האויב. מהרבה בחינות יותר מאשר הערבים. נכון. סבתא שלי לעולם לא הרגישה סוג של אינטראקציה מדממת עם הערבים. היא לעולם לא הרגישה שיש לה בעיה לחיות עם הערבים. להפך, כל הסיפורים של הלוב היו שהיחסי שכנות שלה עם הערבים היו יחסי שכנות שהם היו הרבה מעבר לסבירים. היא כמובן גם לא נתתה לאיזושהי אידיאליזציה. אני מחזיר אותך לאשכנזים. אני תכף אחזור לאשכנזים. היא לא נתתה לאיזושהי אידיאליזציה ביחסים שלה עם הערבים, שלוב היה איזה מין מחוז גן עדן של יחסי רעות, אבל יחד עם זה, היא תמיד דיברה על זה שהיחסים שם היו סבירים, ואפילו לכל מיני דוגמאות פרטיקולריות, איך הערבים הצילו אותם מציפורני הנאצים. כפי שאתה יודע, הגרמנים הגיעו, כפי שאתה יודע, ויש הרבה מאוד אנשים משום מה בחברה הישראלית שלא יודעים את זה, וזה לא במפתיע, שהנאצים הקימו בלוב מחנה ריכוז, ושלחו חלק מהאנשים שם בין היתר. גם לזה נגיע עוד מעט. אבל אני רוצה לחזור לאשכנזים. סבתא שלי חשבה ללא צל של ספק שהאשכנזים, או מה שנקרא הממסד האשכנזי, וזה המינוח, זו הטרמינולוגיה הנכונה, מדכאת אותה, שוללת ממנה את האנושיות שלה, משתמשת בה באופן אינסטרומנטלי, לא מאפשרת לה בעצם לממש את מי שהיא, ולא מאפשרת לילדים שלה לממש את מי שהם. ומגבילה את החירות שלה בצורה כזאת, שהופכת את החיים שלה למחנק פרמננטי, טוטלי כמעט. כאשר, איך שזה מוצג בספר, ושוב, זה שורשים, אני מתאר לעצמי, ביוגרפיים הדוקים, לגמרי. היא מגדלת אותך, ככל שהיא מגדלת אותך, כמי שינקום את נקמתה. בממסד האשכנזי. תראה, מבחינתה הנקמה האולטימטיבית אולי, היא בעצם הייתה סוג של אמירה, או סוג של היגד כזה של אי השתתפות במשחק. הנקמה היא הייתה, אוקיי, הם מקבעים אותנו באיזשהו תפקיד. הם מעניקים לנו איזשהו תפקיד בתוך ההוויה הציונית הישראלית הזאת. איזה תפקיד? אנחנו התפקיד של האנשים שבסופו של דבר מבחינתם היו אמורים לספק את הדברים, אם אתה רוצה בצורה גסה, אנחנו אמורים להיות שואבי המים וחוטבי העצים של התרבות הישראלית שנבנית כאן. או אנחנו אמורים לספק את ההוואי ואת הפולקלור, אבל אנחנו בעצם לא אמורים ליטול חלק אמיתי בכינונה של התרבות שאמורה להיווצר כאן. אנחנו אמורים רק להיות איזה סוג איך זה היה נוכח בחיים של סבתא שלך? אתה מדבר איתי על תפיסות כלליות, עקרוניות. איך זה עבר בחיים של... איך שאתה ראית, בחיים של סבתא שלך ביום-יום שלה? תראה, באופן עקרוני, סבתא שלי, כמו שאמרת מקודם וציינת בצדק רב, הייתה אישה מאוד רהוטה. הייתה אישה שידעה הרבה מאוד שפות. כל פעם שהיא ניסתה לעשות ולצאת מהמרחב הדלוח והחונק הזה של פרדס כץ על מנת להשיג איזושהי עבודה שמכבדת את עצמה, לא איזה מין עבודה שעוקרת ממך את האנושיות שלה, הייתה אליה התייחסות אפריורית כתוצאה... בגלל שהיא מזרחית, היא לא קיבלה עבודה. היא לא קיבלה עבודה, ודרך אגב, הסיפור הזה הוא סיפור שהוא מנת חלקם של הרבה מאוד מזרחים. והרי זה לא אמור להפתיע, כי אתה תראה בסופו של דבר שעד היום 2003, מי שבסופו של דבר מאכלס באופן טרדיציונלי את העשירונים העליונים בחברה הישראלית. זה אשכנזי. אנחנו חייבים לעצור כאן להפסקת פרסומות, זה עובר נורא מהר. כשנחזור, אני ארצה להמשיך לדבר איתך גם על הסבתא שלך, גם על אותה נקמה שהיא חינכה אותך אליה, וגם על הדבר השני שהיה מאוד מרכזי בגידול שלך, החיים שלך כילד מזרחי כמעט בודד בתוך הבורגנות הצפון תל אביבית. אבל זה שנחזור עוד מעט. כשאני שומע טומי לפיד, למשל, מעיר איזושהי הערה על ש"ס, אני ישר באופן עקרוני מזכיר לעצמי בעצם שאני זה ש"ס. כשאני ראיתי למשל את אותם ילדי נרות שאחרי שברק נבחר לבחירות צועדים מתחת לבית שלי, כי אני גר בסמיכות לכיכר רבין, עם לפידים שרק לא ש"ס, אני הרגשתי מיד שמדובר כאילו בקלוקלוס קלן, שאני הרגשתי לחלוטין את הנסיגה לתוך אני הפנימי, ואמרתי לעצמי, מר סוכרי, עם כל העובדה שאתה הצלחת בו בחיים, עם כל העובדה הזאת שאתה מוערך בכל הדברים שאתה עושה, אתה בעצם לא שייך לכאן, זה לא המקום שלך.
בקרוב. עם מחברו של הספר הזה מצוין חדש וכתב מאוד של יוסי סוכרי. אני רוצה להתחיל ממה שקרה לך בגיל 9-10 והשפיע על החיים שלך, לפי עדותך, לא פחות מהסבתא שדיברנו עליה בחלק הקודם, וזה אותה חנות לצורכי כתיבה בצפון תל אביב, ולכן הגעתם משפחה טריפולית, לובית, בנגזית, יחידה בצפון תל אביב, העמידה. אתה מתאר את עצמך בספר כילד בן 9-10 שנזרק לצפון תל אביב, ממש מושלך, ממש בולש אחריהם, עושה מין מחקר אחרי אשכנזים, קוד האשכנזים. אתה צריך להבין מה זו הייתה פרדס כץ, על מנת שתבין למה אני עשיתי את המהלך הזה. פרדס כץ הייתה מקום כאוטי לחלוטין, מקום המדינה הפנתה לו עורף בצורה, הייתי אומר, פושעת, הזניחה את האנשים שם, התירה להם לגדול בצורה פרסונלית, בלי שיש איזושהי ישות שמכוונת אותם לאיזשהם מקומות. וכשאתה מגיע למקום כמו תל אביב, שהנוחות שלך מאוד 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 בולטת, ויתרה מכך, היא לא רק נוחות בולטת, אלא היא נוחות שכל הזמן מסייעת, ויש איזו תחושה מסוימת שהאנשים האלה הם המדינה, שהם לא מדובר על אשכנזים שהם איזה נדבך דיפרנציאלי. ילד זוכר את עצמך מרגיש, הם המדינה, אני לא? תראה, הייתה תחושה חזקה מאוד, שבעצם אנחנו המזרחים מהווים נדבך דיפרנציאלי של העברית, אנחנו חלק שהוא לא מזוהה עם הישראליות, אלא אנחנו עוד איזה מין משהו שהוא, יש לו איזה מין מעמד אוטונומי כזה בקשר לישראליות, ואפילו לא נדבך אינטגרטיבי, והאשכנזים, לא רק שהם לא נדבך עצמאי, אלא הם הישראלים. הייתה פה איזה מין זיהוי, התכוננה איזה זהות מוחלטת בין העולם האשכנזי לבין הישראליות, בעוד שאנחנו היינו באיזשהו אופן משהו שהוא מחוץ לישראליות. שמע, היסטורית, הישראליות האשכנזית בנתה את הארץ. כמו שאתה אומר, סבתא שלך הגיעה לכאן ב-49 נגיד. היא הגיעה לחברה מוכנה. המאבק צריך להיות מאבק של השתלבות, לא של כינון מחדש של הכל, לא של מחיקה של מה שנעשה. כן, כל מה שאתה אומר באופן עקרוני זה נכון, אבל הבעיה הייתה שהם רצו שאנחנו ניכנס לתוך איזה מין כור היתוך של לחלוטין נשיל את הדימוי שלנו, של מי אנחנו, נשיל לחלוטין את התרבות שלנו, נאמץ סט חדש של ערכים. זה דבר שהם עשו לעצמם 30-40 שנה קודם לכן. אתה יודע למה לא? אנשים שעזבו בתים מסורתיים, דתיים, חרדיים, ובאו ויצרו כאן חברה חדשה. לא, אבל מה שאתה אומר, אני אגיד לך למה זה לא נכון. בגלל שבסופו של דבר, מי שכונן כאן את התרבות, זה כמו שאתה אמרת בצדק רב, זה אותם אנשים שבאו ממזרח אירופה. אבל כל העליות שבאו אחריהם כבר באו לתוך מקום שסט הערכים שלהם, מבחינה תרבותית, דמה מאוד לסט הערכים שהיה כאן לאנשים המדינה, למרות שהם רצו להוליד את הצבר החדש וכל זה, אבל כעיקרון היה פה איזה סוג של רצף תרבותי. בעוד שאנחנו באנו מצפון אפריקה, הגענו לתוך קיר עצום. אז לכן שתמיד מנסים לבצע את הגזרה השווה הזאת. שמע, גם באנו מאפס, זה כמובן טיעון שהוא טיעון כושל שלא בא לנפץ אותו. כי הם התחילו מאפס, אבל אנחנו התחלנו ממקום שכל הזמן נעדפנו אחורה. עמדנו מול קיר. בסדר. ספר לי על מקרה אחד כזה לפי בחירתך, שבו אתה עמדת מול האיש הייחוד שלך, מול הזרות שלך. כילד. כן. הייתי בגיל 9-10 בבית של חבר, ואז פתאום השיחה התגלגלה לזה שאמא שלו שאלה, דיברנו על המוצא של ההורים שלנו, ואז אמא שלו שאלה אותי מאיפה ההורים שלי, ואז אמרתי שאמא שלי הגיעה מלוב, ואז היא אמרה בתימאון אמיתי לחלוטין, דרך אגב. איך זה יכול להיות? אתה ילד כל כך יפה, איך זה יכול להיות שאמא שלך מלוב? זאת אומרת, אני זוכר שבמשך חודשים ארוכים חייתי עם האמירה הזאת. ההיגד הזה שלה ביקע אותי מבפנים, הפקיע אותי מבפנים במשך חודשים ארוכים. כי אמרתי, אוקיי, יש כל מיני דברים אחרים שאני מבין שיש איזה סוג סם של דיפרנציאציות תרבותיות בינינו לבינם כתוצאה מהמקומות שאנחנו הגענו, למקומות שהם הגיעו. אבל היופי שזה דבר שאמור להיות אוניברסלי,
ואמור, אני יודע, להתחלק באיזשהו אופן, יש פה התפלגות שהיא אמורה להיות סטטיסטית, איך זה יכול להיות שהיא סבורה באמת, זאת אומרת, היא הייתה משוכנעת לחלוטין באמירה הזו שלה. לא יכול להיות שאתה יפה. לא יכול להיות שמישהו שקשור בלוב, הוא יכול להיות ילד יפה. אני לא מדבר עליי כאדם מבוגר, אבל כילד הייתי יפה. גם לא הייתה לה, לפי מה שאתה מספר, לא הייתה לה אפילו מין הבושה הזאת, או המחשבה שצריך להתבייש באמירה כזאת. לא הייתה לה שום רזרבציה, לא הייתה לה שום קונטמפלציה, לא הייתה לה שום ערעור על זה. היא הייתה משוכנעה לחלוטין שהיופי הוא באיזשהו אופן אוטומטית משוייך לתוך העולם האירופי, ומי שבא מהעולם האפריקאי, הערבי, לא יכול להיות שהוא יהיה בעת ובעונה אחת גם אפריקאי וגם יפה. כמו שאתה מספר לי עכשיו, התגובה שלך כילד הייתה סוג של היעלמות פנימית. סוג של הימחקות פנימית לתקופה ארוכה. נכון מאוד. עכשיו, ההימחקות הפנימית הזאת מלווה אותך, על פי הספר, לאורך כל החיים שלך עד לימים האלה. נכון. אני זוכר, למשל, אתה מתאר שאתה מגיע לאוניברסיטה. נכון. ואתה רואה ש99% מהמרצים הם אשכנזים, אתה גם נמחק. נכון. עכשיו, קודם כל, ספר לי מה קורה בתוך ההימחקות הזאת. תראה, מה עובר עליך? אוקיי, מה שעבר לי זה באיזשהו אופן, מה שעבר עליי בתודעה זה הדברים הבאים. אני הבנתי שבסופו של דבר אני מגיע למקום שזה לא המקום שלי. למרות שאני הייתי מוכשר לחלוטין, ואני, סליחה אם זה נשמע ארוגנטי, בכל התחומים שקשורים לפילוסופיה ולמדעי הרוח. אני רוצה לעצור אותך. אני מנסה לא להבין את הניתוח שלך, אלא את החוויה שלך. התחושה הייתה שאני משיג גבול, שאני הולך באוניברסיטה ואני משיג גבול, שזה לא מקום שלי. גם כילד, גם כנער, גם כנער, גם כאשר למשל, בפעם אחרת, איזה חבר שלך מנסה לשכנע בחורה לצאת איתו ולא איתך, והוא אומר, אבל הוא פרנק עליך. נכון. גם שם אתה נעלם. נכון. מה קורה לך בתוך ההיעלמות הזאת? ההיעלמות הזאת, מה הניתוח שלך? מה אתה מרגיש? מה שאני מרגיש שם זה שאני מתעדה, ושאני בעצם לא שייך לכאן, וזה מין תחושת זרות שאני שלי מתמוסס ונמס. ואם אתה לא שייך לכאן, אז אתה לא קיים. אני לא במשחק. יכול להיות לא, אם אני לא שייך